בואי, השמש, כתבה ריקי זקן. שמש, שמש, בואי לגן, כיכר בחוץ ויש ענן, והפרח זקוק כאן לחמצן. בואי שמש, לגננו היכנסי, יחד נשיר, את הענן נסתיר. שמש, שמש, כנסי לגן ענקית. כנסי נא מהחלון או מהדלת, מהיכן שרק תרצי, תמיד את מוזמנת. קרניים פרצי, חומך חפיצי, ואנו נשתעשע, נתענג מהרגע, נהיה מרוצים, ויהיו מרוצים הפרחים. שמש, שמש, צהובה, בואי לגננו, אהובה. בפינו השיר מוכן, בואי שמש, בואי לגן.